ברוכים הבאים לפודקאסט החדש שלי, מאיפה האומץ. אני קריסטינה אייברמן, מעצבת שיער לקלות ובעלים לאקדמיה של עיצוב שיער. והיום אני הזמנתי את החברה שלי טובה וגם קולגה מאפרת, מרינה. שלום מרינה, מה שלומך? שלום, איזה כיף שסוף סוף עשינו את זה. האמת שכן. אז מרינה, תספרי לנו כמה מילים על עצמך. ונדבר על הנושא מאוד מעניין. וואי, נכון, הנושא היום הוא סופר חשוב. אז נעים מאוד, שמי מרינה צ'ארי, מאפרת קלות. מורה לאיפור לאחרונה. סוף סוף. סוף סוף, נכון. עם כל הידע שיש לך. האמת שכן, אחרי כל הלימודים וכל הדרך שעברתי, איפשהו לא האמנתי בעצמי, ואיפשהו אמרתי שאני לא מספיק ראויה, אין לי מספיק להעביר, והתברר שיש לי יותר מדי להעביר. כן, וזה טבעי האמת, זה טבעי. כן, וצברתי, והגעתי, ולאחרונה באמת פתחתי קורס ממש בסיסי, השתלמויות היו גם לפני, אבל פתחתי קורס בסיסי, ואני רואה שיש לי המון להעביר, וזה כיף, וזה תענוג. זה כמו לגדל ילד, ופתאום זה בדיוק לראות... ככה. כן, כן, ופתאום לראות איך הוא מצליח, איך הוא עושה את הצעדים הראשונים, ואת כאילו הופכת לאמא גאה. אז כן, זה התחום, וכמובן גם אני עובדת עם קלות, את יודעת את זה, אנחנו עובדות ביחד המון. כן. ואני חושבת שהיום בחרנו באמת נושא סופר חשוב לפודקאסט, שחשוב לדבר ולשמוע. והוא גם משותף שלנו. נכון, והרבה קולגות שלנו מהתחום, חשוב מאוד לשמוע ולהבין, ולשמוע את החוות דעת שלנו, את נקודת מבט שלנו. נכון. והנושא שאנחנו רוצות לפתוח זה הטעויות הכי נפוצות בתחילת הדרך. גם בתחום של עיצוב שיער וגם בתחום של האיפור. זה כמעט כן, זה חופף. אותן טעויות, אבל אי הבדל קצת, כן? נכון. אנחנו נדבר גם על זה וגם על זה. כן, אנחנו מכירות כבר, כמה שנים אנחנו מכירות? 8? את יודעת איך אני יודעת כמה שנים אנחנו מכירות? כמה? כשאנחנו הכרנו, אני ילדתי את הקטנה שלי והחלטתי לחזור לתחום. אז קטנה שלי בת 9, כלומר, אנחנו מכירות 9 שנים. 9, כי אני כל שנה אומרת 7, 7, 7, 7, אבל זמן טס. אז 9, כן. אני התעסקתי בזה שאני הבאתי מעצבת שיער מחול. נכון. להעביר מאסטר קלאס. והייתי צריכה מאפרת בעצם למודליסטיות. ואז הפייסבוק היה הכוכב, כן, ושם כולם חיפשו הכל, ואני באמת חיפשתי מודליסטיות, חיפשתי איך להתקדם בתחום, חיפשתי הפקות, ואז פתאום ראיתי את המודעה שלך התמימה הקטנה הזאת בפייסבוק. כן, בדיוק ככה. וזהו, וככה בדיוק הכרנו, כאילו לא בהפקה, זה היה מאסטר קלאס, אבל פשוט טיפרתי את המודליסטיות, ומשם זה התגלגל פשוט. לגמרי, שם זה התגלגל, השיחות, הדיבורים, ואת זוכרת, אני חייבת להזכיר לך. פדיחות ביחד. לא, זה ברור, אבל אני חייבת להזכיר לך איך אני אמרתי לך, את אמרת, מה בכלל בתסרוקות? האמת שעד היום אני לא זוכרת? אני זוכרת את זה, בחתונות, בתסרוקות, אין כל כך כסף. לא, כסף זה, את התעסקת אז בהלחמות שיער, נכון? תוספות שיער, כן. תוספות שיער, נכון. האמת, זהו, אז האהבה שלי באמת הייתה לעשות תסרוקות. מגיל צעיר, ממש מגיל 18 אני ממש עשיתי תסרוקות לחברות מבית ספר, אבל לא האמנתי בזה כי אמרתי איך זה, כאילו, קודם כל הסביבה, כולם אמרו לי, כן, קודם כל כן, אבל גם הסביבה מהתחום, ספרים, וזה אמרו לי שאת צריכה לדעת הכל, כי מה זה רק תסרוקת? ואז באמת חשבתי, טוב, זו לקוחה שלא חוזרת. כאילו, אם חוזרת, לא יודעת, כמה אירועים בכמה שנים. בסדר, זה גם באיפור ככה, מה זה איפור? רק לאירועים? ואז הלכתי לפי, קודם כל ספרות, למדתי הכל, גם איפור, אגב. זה סיפור אחר לגמרי, כן? זה לא בשבילי בכלל לא מדבר. משם הזוקה. לא, משם הזוקה שכבר זרוקה, כן? אני לא יודעת איפה היא. אבל... גם למדתי ספרות, גם צבעים, אני יודעת את הבסיס עד היום, אבל זה לא. ואז אמרתי, טוב, אז איזה תחום אני צריכה, כאילו, במה אני צריכה להתעסק, כדי כאילו להיות בטוחה שלקוחה חוזרת. אז יש החלקות ויש תוספות שיער, כן, תוספות שיער. משהו כזה. ובאמת התעסקתי בזה, והייתי טובה בזה, אגב, הייתי טובה, אבל... היה לך שם ממש. נכון, אבל זה עדיין, זה לא האופי שלי לעשות אותו דבר, זה עבודה כל כך
טכנית, כל כך אבל, שהתסרוקות זה פשוט אומנות, ואז כן, כשדיברנו על זה, זה נכון, לא הייתה לי אמונה כל כך, וגם עוד לא ידעתי, רגע, כמה שנים הייתי בארץ, כאילו, שנתיים הייתי בארץ, נכון, 3. משהו כזה, ואני אמרתי לך, לא נכון, את לא צודקת, יש בזה כסף, יש בזה עבודה. בישראל במיוחד. כי אני הייתי שם, אני יצאתי משם בעקבות הלידות, בעקבות כאילו באמת שינויים שקרו במשפחה, אבל הייתי שם, אני כבר חוויתי את הקלות, כבר נגעתי בזה, כבר הבנתי שזה מעולה. אז כשהבנתי שהחתונות והעניין הזה בישראל הוא ממש משמעותי, כאילו משמעותי ובאמת משקיעים, ואז עכשיו אני יכולה להגיד, אני אומרת לתלמידות, והן בשוק, כאילו הם, תלמידים, יש לי תלמידים, גם בנים, גם בנות, כמה הם יכולים להרוויח, קודם כל זה לא רק הכסף, אבל כאילו, כמובן זה צד מאוד חשוב גם בחיים, אין מה לעשות, אבל זה העניין שאת יכולה גם לעבוד במה שאת אוהבת, ואשכרה גם להרוויח כסף יפה, אבל יש דרך, עם טעויות, זה בדיוק על מה אנחנו נדבר היום. אבל אמרתי להגיד שבסוף את יכולה לעשות 3 בנות, בלי ליווי, בלי קלות. בלי ליווי, בלי כלום, ולצאת עם סכום יפה בחודש. בואי, גם עד שתגיעי לקלות, אמיתי, את תעבדי גם עם פיפור רגע, יש דרך, אבל אני אומרת שזה נשמע, להפך, זה נשמע הזוי, שבסוף יש לך מעט לקוחות. נכון, ויש לך פרנסה. ורק קלה, נגיד 1 ביום אפילו, אוקיי, רק קלה בלי מלוות. נכון. ואת מרוויחה יפה, מאשר, לא יודעת, שעובדים מ-9 עד 7, נכון. כן, כל יום. אז זה פשוט, זה משהו שלא היה לי הגיוני, כאילו, את מבינה? כאילו, חשבתי, אני צריכה עוד משהו, אני צריכה איזה גב כלכלי. אני לגמרי מבינה אותך, כי באיפור, היו אומרים, זה לא מספיק לעשות על כיפור, כי מי כבר יבוא להתאפר? יבואו לאירועים פעם ואף פעם, בסדר? בדיוק. לאן כבר מתאפרים, בסדר? מהסיבה הזאת ראיתי מלא מהפרות שחזרו להייטק. עזבי להייטק, ויש מלא מהפרות שמתחילות לתפוס עוד תחומים נוספים. אני גם בעצמי... זה טעות, זה אגב טעות. אני גם בעצמי... להתפזר. אני גם בעצמי התעסקתי בגבות, אני גם בעצמי למדתי איפור קבוע, אני גם בעצמי למדתי על חמת ריסים, כי כל זה נבע מהנקודה ממה תתפרנסי, בסדר? תספרי לי על זה, אני עבדתי בכל מיני משרדים, חנויות, וזה בתחילת הדרך. אני בתחילת הדרך הייתי מנהלת חנות תינוקות, סליחה עם כל הכבוד. כן, אבל אני התביישתי. אני נגיד התביישתי. חברות שלי אמרו לי, לא, את לא צריכה להתבייש, את עובדת קשה, כי הייתי לבד. לא הבנתי, ממה התביישת? במה שעבדת בזה כאילו? כן, התביישתי שאני לא רק בתחום, שאין לי עוד יכולת להיות רק בתחום הזה. בואי, בתחום שלנו אני חייבת להגיד לך את זה, באמת דוגרי, יש עניין של אגו, לא מעט, ויש עניין של לנפח את הסיפור, בסדר? אצל המאפרים במיוחד, יש לו לקוחה 1.5 בחודש, אבל לא, אני אגו מנפח. לא, תשמע, תתאפס על עצמך, זה לא אתה ואתה. כולם. בסדר, יש מעצבי שיער, בכללי, אני לא רוצה עכשיו זה, שלא יודעת, יודעים לעשות איזה תסרוקת 2 ו... נכון. אוקיי, בסדר, זה נושא אחר, זה נושא כואב לי קצת, כן, רגיש אצלי. נגיע גם לזה. נגיע לזה. אבל כן, הייתה לי תקופה ממש, שהייתי גם שכירה, סתם, במקום סתם לא קשור. וגם לקוחות, גם תוספות, וגם תסרוקות, וכן, ולאט לאט, אז מה עזר לי להתקדם? תמיד אני אומרת את זה. זה גם לא הגיוני, אבל בזה אני מאמינה. זה משבר, אוקיי? משבר קורונה, ולא יכולה להגיד שאיכשהו זה עזר לי, אבל לא הייתי רוצה להיות במצב של מלחמה, אבל כל משבר צריך להתאים את עצמך. כל משבר זה הזדמנות, או ליפול למטה או לעלות למעלה. נכון, אבל זהו, זה עניין כאילו רגיש. כי יש משבר ויש משבר, אף אחד לא רוצה מלחמה, אבל כשיש עסק ואת בעלת העסק, את צריכה להבין מה את עושה, או שאת נופלת חזק, במיוחד שוב בישראל, או שאת עולה בשמיים, וככה בדיוק את נופלת, בבום. אני בין היתר, את יודעת מה נתן לי את הפוש? שאני אמרתי לעצמי, אני בדיוק באותה תקופה עבדתי בסופר פארם, ואמרתי לעצמי, בחיים יותר, אני לא אלך לעבודה ואני לא אהיה שכירה. נקודה. אני הלכתי, עזבתי את העבודה, עזבתי את התלוש המשכורת.
בסדר שכולם אוחזים בו, תלוש משכורת. עזבתי אותו, הלכתי, פתחתי עוסק פטור, ומשם אמרתי, מה שיהיה. וזה מה שבאמת באמת קידם אותי ונתן לי את הפוש האמיתי. יפה, אצלי זה קורונה, היא נתנה לי פוש האמיתי, כי אני עוד עבדתי כשכירה שוב, לא בגלל שאני חדשה בתחום אני מגיל 18, אבל עליתי לארץ לפני 12 שנים, עד שהתאפסתי על עצמי, עד שהבנתי מי אני, מה קורה פה, מה עושים, אבל כן, בתחום אני גם שם עבדתי עם קלות, אבל כאילו, היה לי עסק, אבל הקורונה, היא פשוט כאילו יצאתי לחל"ת כשהייתי שכירה. אני זוכרת. כן. ואז פשוט הזמן הזה השקענו כאילו בצילומים. בצילומים. גם שם יש סיפורים, בואי נע, זה נושא לפודקאסט נפרד. אולי אפילו זה לא חוקי לדבר על זה. כאילו, אבל קצת ניצלנו את הזמן. ניצלנו מענקים, ניצלנו כמו שצריך. מה זה ניצלנו מענקים? מגיע לנו רגע? לא, נכון, ניצלנו מענקים לטובת העסק. לזה שזה לטובת העסק וזה קידם אותנו. לא ניצלנו את המדינה, בסדר? כן, לא ניצלנו את המדינה. מדינה לא. לא. למרות ש... לא נותנים לנו באמת להרוויח מה שמגיע לנו, אבל בסדר. אנחנו אזרחיות ממושמעות. ממש ככה, בסדר. מה שצריך נשלם למדינה, הכל טוב. טוב, אז לעניין. גם אנחנו בתחילת הדרך עשינו לא מעט טעויות. חד משמעי. ולא היינו הכי חכמות. וגם היום, בואי. כל החיים זה טעות אחת גדולה. זה בסדר. אבל עכשיו אנחנו... יש לנו ניסיון, נכון. זה מה שכן, ורציתי באמת לתת כמה טיפים, גם לתלמידים שלנו וגם לצופים, כל מי שבתחילת הדרך, כי ראיתי בעיניים שלי ושמעתי סיפורים שפשוט עוזבים את המקצוע, כן. את התחום, כי פשוט פוגשים לקוחות, שקשה, כאילו קשה לעבוד עם לקוחות, פתאום כאילו פוגשים את הקשיים, אוקיי? את הקשיים. אני הייתי מסכמת את זה במשפט אחד. פוגשים את המציאות שלא תואמת לציפיות. כן, אבל זה רק בתחילת הדרך. אוקיי, צריך פשוט לקבל את זה כאילו כעובדה קודם כל, שזה ככה, ופשוט לעבור את השלב, כמו בכל תחום. כמו בכל החיים. כל החיים, אוקיי? אז מרינה, באמת. תספרי, תתחיל לאט, ואז אנחנו... כן, אני אתחיל קודם כל באמת מטעות שהיא תשמע אולי כאילו כזאת, מה כבר זה יכול להיות, לאן זה כבר יכול להוביל. אני בתור בן אדם גדלתי, ולא היה לי באמת ידע בסיסי בלהעמיד גבולות, בסדר? וזה פגש אותי, כן, איזה נושא. זה פגש אותי כל כך חזק, זה נתן לי סתירות כל כך חזקות במקצוע, ואני אסביר את עצמי. לאן זה הוביל אותי? זה הוביל אותי לזה שאני באמת לא ידעתי להעמיד גבול ללקוחות, כאילו אני לא ידעתי להגיד את זה אני עושה ואת זה אני לא עושה. מבחינתי כל מה שלקוחה הייתה אומרת, הייתי אומרת לה אמן, בסדר? יש בזה גם משהו. מה שהיא רוצה היא צריכה לקבל. לא, אבל בואי, אבל יש לזה כאילו באמת, יש לקבל ויש לקבל. כן, יש לקבל ויש לקבל, כאילו באמת. בדיוק. ואז אני תמיד נזכרת בסיפור הזה, אני מספרת אותו לתלמידים שלי ולא מאמינים לי כאילו לסיפור ההזוי הזה. הזמינו אותי פעם לאפר, כמובן הביתה, בואו כולנו מתחילים מהבתים ולאפר במטבחים. הזמינו אותי לאפר מישהי לבת מצווה של הבת שלה, לאפר את הילדת בת מצווה ואת האימא, אוקיי? האימא הייתה מורה במכללת בצלאל, מעצבת, עם הידע, היה לה ויז'ן, בסדר? לסמלה של מה שהיא לובשת, היא אמרה, זה כזה שנות ה-40, זה של פעם, אז אני ממש רוצה להיות סגנון מרלין מונרו. עד לפה נשמע הכל תקין, בסדר? כאילו אין פה שום דבר חריג. מה? האישה הזאת הייתה בת 60, אוקיי? נראית כמו צימוק בפנים, ממש מיובשת כמו צימוק, דמיינו לעצמכם צימוק, דמייני לעצמך צימוק, את כאילו מדמיינת אותה. מעשנת כבדה כזאת ממש, צהוב, כאילו, התת גוון שלה מרוב שהייתה מעשנת כבדה כבר צהוב, בסדר? מרוב האישום. צימוק צהוב שרוצה להיות לבן.
בסדר? היא ממש אמרה לי, אני רוצה להיות לבנה אריסטוקרטית בהירה, אור לבן, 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 כמובן, עוד עם אדום, איך בלי זה, בסדר? על השפתיים שמצ'וקמקות כמו צימוק גם כן, בסדר? נדבר על זה. ואני רוצה איילנר, כמובן, עם עפף נפול, היא רוצה איילנר. הכל עד לפה, הכל תקין, בסדר? אפשר לעשות אור יותר בהיר, אפשר לעשות איילנר על עפף נפול, אפשר לעשות עוד עם אדום. אממה, אני... בתור בן אדם, בגלל שלא ידעתי להעמיד גבולות, כאילו, ולהשמיע את הקול שלי, אני ידעתי לאן זה יוביל. היא תדגמן צהוב, אני אהפוך אותה ללבנה, אז תהפוך לאפורה, בסדר? יש לה המון תמתים, היא מצ'וקמקת, היא תהפוך עוד יותר מצ'וקמקת ועוד יותר זה, בסדר? עוד עם אדום על השפתיים שהם כאלה, בסדר? לא ייראה טוב. ואני פחדתי להגיד לה את הדבר הזה, תקשיבי, כאילו. וואי, כן, כן. זה לא יזרום, זה לא ילך, כאילו. ואז אני התחלתי לאפר אותה. כל תנועה שלי, כל תנועה שהיא נוגעת בה, היא רצה לשירותים, להמרה לשירותים, והיא צועקת תוך כדי, מאיזה גיהנום באת אליי? וואי, וואי, איזה משפטים. בסדר? זה היו משפטים שאני כאילו באיזשהו שלב כבר סגרתי תיק, באתי לסגור תיק. ואני אמרתי, בבקשה, תעזבי אותי, אל תשלמי לי כלום, רק תני לי, אל תשלמי לי על איפור של הילדה שהיא אהבה, אל תשלמי לי על כלום, רק תני לי לצאת מפה, רק תני לי ללכת, ירדתי למטה, בסופו של דבר איפרתי אותה. זה שאיפרתי אותה מזעזע, עזבי, זה נושא אחר. בסדר, זה לא ניתוח לב פתוח עדיין. חד משמעי. אבל אם הייתי יודעת להעמיד גבולות ולהגיד לה, תקשיבי, זה שאת רוצה להיות בהירה, את לא תהיי בהירה. אבל זה גם ניסיון, זה לא רק גבולות, זה גם ניסיון. אני חושבת שזה שילוב של שניהם. שילוב, זה שילוב של שניהם, וזה באמת הוביל אותי למצב שאני כאילו... ביטחון להגיד את זה בכלל. נכון, ואני ירדתי למטה, אני זוכרת את זה, ואני בוכה את החיים, ואני אומרת, אני רוצה לעזוב את המקצוע, אני לא רוצה לעבוד בזה יותר. וכולה, הייתי צריכה להעמיד גבולות, להסביר בביטחון, שתקשיבי, אם אנחנו נעשה 1, 2, 3, יוביל לקטסטרופה, בסדר? ואני מלמדת את התלמידות שלי, באמת, להגיד ולהסביר. ממש, ממש. ואם את פוגשת כבר מצב, שכאילו אין בצד שני מענה, בסדר? את כאילו מדברת עם קיר, קיר נותן לך יותר מענה, בסדר, תזרמי איתה. כן, יותר מזה, למה אנשי מקצוע מפחדים להגיד, כאילו לא, אני לא אעשה לך את זה. אני לא אעשה לך את התסרוק הזה. כי הם מפחדים להראות את עצמם המקצועיים. שלא מקצועיים, להפך, זה מה שאני אומר, להפך, זה המקצועיות. להגיד, תקשיבי, 1, 2, 3, זה לא מתאים, עדיף לעשות ככה וככה. נגיד, לגבי תסרוקות, אם את לא שמה תוספות שיער, או שיער שלך לא מחזיק, או לא יודעת מה, הוא משי, הוא דק, וזה, ואת רוצה מוברש, מרשים, ושזה יחזיק לכל הערב, בלתי אפשרי. אוקיי? זה בסדר להגיד את זה, להפך. זה ממש לגיטימי ובסדר להגיד. נכון, אז זו טעות הראשונה, אוקיי? נכון. קודם כל, גבולות, אוקיי? באיזה צורה, באיזה צורה מדברים איתנו, כן? ודווקא בזה אני טובה. עכשיו אני ממש טובה בזה, אוקיי? אז אני מכבדת את הלקוחות שלי, ואני רוצה לקבל את זה בחזרה. חד משמעית. וכל הלקוחות שלי יודעות את זה, מרגישות את זה, ויש לנו אווירה מדהימה, אוקיי? אז זה הטעות הראשונה, אם במיוחד אתם יודעים, אתם מבינים לאן זה יכול להוביל את הבקשה של הלקוחה או השיחה הלא נעימה, אז צריך לעצור את זה ולהגיד, טוב, בואי נדבר על זה. לא, בכלל לדבר זה בריא בלי שום קשר. באמת, גם עם לקוחות זה מאוד בריא לדבר. זה נכון. אבל גם פה יש מלכודות קטנות שהן טעויות של ההתחלה, על מה את מדברת ואיך את מדברת. כן, כמובן, בטח. ויש עוד עניין, כמובן, קהל הלקוחות, אוקיי? וואו, זה נושא כל כך חשוב. אז בתחילת הדרך, במיוחד, שאנחנו לא יכולים לשים מחיר שהוא רגיל, בואי נגיד ככה. המחיר שהוא יסנן את הלקוחות הלא רצויים. כן, שיסנן, נכון. זה לא צריך להיות בשמיים, כן? אבל... כן, זה סוג של כזה גבול, שאת חוצה אותו בשקל וזהו. אין מה לעשות, אנחנו חווים את זה וזה בסדר, אי אפשר להימנע מזה, אבל לאט לאט אנחנו לא יכולים להיתקע בזה, כי אני מכירה מעצבי שיער ומאפרים שתקועים בזה, עם הלקוחות האלה, מפחדים לעלות מחיר וזה. ברגע שיש לנו כבר ביטחון וניסיון ותיק העבודות והכל, אז אפשר לעלות מחיר.
ואז, יותר מזה, מה שאני גם תמיד אומרת בקורס שלי, אני יודעת שלא כולם אוהבים את זה, להיחשף ברשתות חברתיות, אבל זה גם סינון, זה גם סוג של סינון, כי לא צריך לדבר הרבה למצלמה, אוקיי? אבל קצת שיראו אתכם, שירגישו אתכם, איך אתם נראים, איך אתם מדברים, קצת מה אתם עושים בחיים. את מדברת באמת על השלב של אנשים שמפחדים, אבל צריך לזכור שהאינסטגרם זה לא כמו אינסטגרם לפני 7-8 שנים. אפילו אני לוקחת 7-8. בואי אפשר לקחת אחורה. שפעם היה מספיק לשים תמונות יפות, וזהו, ולא להראות מי אתה, אפילו את התמונה של עצמך. אני אגיד לך, גם היום, את תקבלי עבודה. יהיו לך מלא פניות, אבל אממה, זה הנקודה. שאת לא יודעת מי בצד השני, כי היא גם לא יודעת מי בצד השני. נכון, אפילו תמונות פרופיל שלך. נכון. ואז זה מה שקורה במציאות. פתאום את פוגשת לקוחה ואומרת, וואו, מה קורה פה? כאילו, אנחנו לא צריכות להיות חברות, כן, עם הלקוחות שלנו, אבל אני יכולה להגיד, מהניסיון שלי אישי, שברגע שאני כן מעלה כאילו קצת חלקים מהחיים שלי ומי אני ומה אני, אז רוב הלקוחות שלי, זה פשוט, זה שיחה כיפת, יש לנו פתאום על מה לדבר. זה דומה, משהו דומה. וגם רוב הפעמים הן סוגרות בזכות, שכאילו כבר הכירו אותי דרך האינסטגרם. אני לא אדבר במשפטים של אנשי מחירות, אבל זה מה שהם אוהבים להגיד, שבן אדם קונה מבן אדם, אוקיי? זה נכון. זה נכון, זה לא בהכרח שזה רק ככה, כי קונים סתם גם מהחברות, ולא באמת... בסדר, עסקים עושים עם אנשים. אבל עסקים עושים עם אנשים, זה בטוח. ואז אני באמת, מהניסיון שלי, אני מבינה עד כמה זה כאילו, זה שינת הסיטואציה, שינת המצב, אוקיי? נכון. אני עכשיו, קודם כל אני עובדת רק עם קלות, כן? אלא אם כן יש לה חברות מלוות. אבל הרבה מפחדים מלעבוד עם קלות, אוקיי? ואני גם חושבת שזה קצת טעות. חד משמעי. אגב, זה השאיפה. בואי, זה השאיפה. המשפט הכי שגיאה, כן. זה שכל הקלות לחוצות, כל הקלות הן משוגעות, ממש לא, אני אגיד לך יותר מזה, זה להפך, ההפך הגמור, אוקיי? מלוות לפעמים יותר לחוצות, ואימהות, זה נושא נפרד לפודקאסט נפרד. כן, זה פודקאסט ממש נפרד. אימהות של קלות. אימהות של קלות, כן. כל אהבה. כן, אבל קלה... לא, יש תהליך איתה, וגם אם היא באמת מתאימה לך, היא מתאימה לה, אין כיף כזה. זה כיף, זה ממש. וכמובן, אתם גם מרוויחים יותר, וגם נהנים יותר, וגם מקבלים, וגם זה יותר יצירת אומנות, אני מסתכלת על זה, כאילו, כשאת בונה לוק לקלה. נכון, יש לך יותר חופש. כן. ויותר כאילו פידבק מיידי כזה. בואי, זה הכיף במקצוע שלנו, שהפידבק הוא מיידי. זה נכון. זה לא כמו אומן מצייר תמונה 200 שנה, אחרי 200 שנה פתאום, וואו, ואן גוך. כן. ובאמת, המעצבי שיער מגיעים אליי להשתלמות, כאילו שכבר בתחום, כן? ואני שומעת לפעמים שמפחדים... כן, מפחדים לעבוד עם קלות. לא, זה טעות, זה השאיפה, זה המטרה. גם בקורס שלי אני אומרת תמיד. עזבו הכל, אני ישר נותנת טיפים לקלות. וגם דרך אגב, בתחילת הדרך, עד כמה שזה יישמע, אולי כאילו פלצני, בסדר? לסנן לקוחות זה בסדר. זה בסדר. בעיניי זה בסדר. תלוי באיזה שלב בתחילת הדרך. אפילו בתחילת הדרך לא בכל מחיר. סליחה, לא בכל מחיר, כי זה יכול בסופו של דבר... אבל זה גם הניסיון שלך. לפגוש אותך. זה גם ליפול ולפקוט, וזה גם ניסיון, זה גם. זה דרך, אבל אני מדברת איתך, בואי נגיד ככה, את 1.5 שנה בתחום, סיימת קורס בסיסי, את 1.5 שנה בתחום, כבר חווית, כבר נגעת. לא, שנה זה בסדר. בסדר, כבר בכית, כבר אכלת מזה, כבר אכלת סטירות. זהו. כבר אמרו לך שאת מאפרת מגיהנום, מעצבת מגיהנום, בסדר? וכאן מגיע הזמן כאילו לסינון. אם את לא רוצה לעבוד עם צ'חלות, אל תעבדי עם צ'חלות. לא רק, כן. בסדר? אם את לא רוצה לעבוד עם, לא יודעת מה, עם אמהות של קלות, אל תעבדי, בסדר? זו בחירה חופשית. כן, קודם כל אני חושבת שזה לא כמו פעם, בתוך שנה,
אם את באמת משקיעה, עושה צילומים, וזה, אפשר להיות במקום אחר לגמרי. לגמרי. אז זה לא, תחילת הדרך זה ממש... של התלמידות. זה ממש אולי חצי שנה, כאילו, אם זה רצוף, כן? לא שכאילו התחלתי, נכון, את און-אין יצאתי וזה... את און-אין בזה, את חייבת להיות און-אין. כן, ואז אמרתי להגיד, עוד טעות, אם כבר אנחנו מדברות על לקוחות, אוקיי? ולקוחות קשות נגיד, אז יש לקוחות לא מרוצות. נכון. ולפעמים זה בצדק, לפעמים לא, לפעמים זה אופי, לפעמים באמת אנחנו... לפעמים זה אופי פוגש אופי. אופי פוגש אופי, כן. אבל מה עושים במצב כזה? כי אני פשוט, אני יכולה להגיד, לא סתם אני ממציאה את זה, כי אני ראיתי את זה, וזה לא היו כאילו חברים מהתחום, זה פשוט היו קולגות שראיתי באותו יום, כאילו פעם ראשונה, שהיה צוות של מלוות או אמהות, ואני כל פעם שומעת את זה מהצד, ואני, בא לי כאילו להגיד לה, שתקי, אל תדברי, אל תשאלי. רגע, כי מה קורה? קודם כל, לפעמים מעצבי שיער גם מאפרים אולי, אבל זה כבר נושא מעניין לגבי מראה. וואי, זה מעניין לשמוע. כל הזמן אני שואלת, כל אחד והזה שלו. בקיצור, מה שאני רואה, בתהליך שפחות מתקשרים בתהליך, מדברים על כל מיני דברים, אבל לא על השלבים בתסרוקת, על מה אנחנו עושים, מסכמים. איזה נושא נגעת, וואו. וואי, נזכרתי, תקשיבי, נזכרתי. טעות לפני הכל. נו. אף פעם, בשום מצב, לא להתחיל לעבוד אחרי משפט, תעשי משהו יפה, מה שאת חושבת. זה משפט מסוכן. לא, בשום מצב, וגם כששואלים אותי, בנות שסיימו אצלי גם דיגיטלי, גם פיזי וזה, לפעמים שולחים, אני תמיד בקשר איתם, לפעמים שולחים לי תמונה של לקוחה, וכזה, תראי, זה השיער שלה, ומה אפשר לעשות? מה היית עושה לי? מה היית עושה לי? כן. זה הורג אותי. לא, רגע. זה שאני מקצועית, זה שאני יכולה לעשות כל הסגנונות וכל התסרוקות, זה עניין אחר. נכון. אבל רגע, מה שיפה בעיניים, זה לא יפה בעינייך. בדיוק, זה כמובן. אני תמיד אומרת משפט שאומרים לי, תעשי לי איפור עדין. העדין שלי והעדין שלך הם יכולים להיות שונים, שנות אור. אז מה עושים? זה לא, כאילו זה טעות, אבל מה עושים? קודם כל לא מתחילים לעבוד, ממש, אני עוצרת. כן, את עוצרת, אני ממש נכון, עוצרת, אני לא עושה כלום. את עוצרת, נכון. אני רוצה לראות תמונה לפחות של הכיוון, כי יש כיוון, תמיד יש כיוון. לפחות, אסופה, חצי אסוף, היא אוהבת צמות, היא אוהבת טוויסטים, או לא יודעת מה, מרושל, מוברש, קוקו, משהו. אז ברגע שיש לנו כיוון, נכון, אוקיי? כיוון, לפחות כיוון. וזה, אנחנו, ואפשר לדבר על זה כבר, אוקיי? אפשר כבר לשאול שאלות ספציפיות, זה גם צריך לדעת, זה מגיע גם עם ניסיון. וואו, נכון. אז זהו, זה נגיד, טעות של הטעות, נכון, אוקיי? להתחיל לעבוד בלי כיוון, נכון. בלי כיוון לא, וסתם כאילו, לפי מה שיפה בעינינו. כי בואי, כל לקוחה יש לה בסופו של דבר ציפייה מאחורה, בסדר? היא מצפה שעכשיו תעשי שרביט הקסם, ותעשי את הקסם, בסדר? גם על זה צריך לדבר דרך אגב. כשיש בעיה שהיא צועקת לצורך העניין, בשיער זה משהו אחד, באיפור זה משהו אחר, צריך להשמיע את הבעיה. צריך להשמיע, ולא לפחד לדבר על זה, בסדר? לצורך העניין, יש לה בפנים, לא יודעת מה, הרפס, בסדר? והיא רוצה עכשיו שפתיים מסורטטות וכל זה, צריך לדבר. החיים שלי יש לך הרפס, בסדר? צריך להשמיע את זה. אני אף פעם לא חשבתי על זה, כי זה לא פוגש אותנו. זה כמו שיש לה, לא יודעת מה, פה קרחת, והיא תגיד לך עכשיו, לא, זה, היא תגיד. יש עוד קטע של השכנים. אוי, כן. וואי, על זה... זה פודקאסט נפרד, סליחה. זה פודקאסט נפרד, וכן, זה גם, אגב, אני יכולה להגיד, זה גם בסדר להגיד שסליחה, אני לא נוגעת, כן, אני לא ממשיכה מכן, כן. ויש כאלה שאומרות את זה מראש, ויש זה כמו שבאיפור, יש לה שעורה בעין, יש לה דלקת פעילה בעין, ואומרת לי, טוב, את לא נורא, תוכלי לאפר אותי עם דלקת? לא מאמין, אני לא יכולה לאפר אותך עם דלקת, כי א', יש פה כמה סכנות. א', אני באמת שומרת על סטרילות. עזבי חד פעמי וכל זה, ואני לא עוברת דרך המברשות, ולא דרך מסקרה וזה, אבל גדול.
את לא יודעת איזה נזק את יכולה לגרום לה בזה שתאפרי אותה כן, עם הדלקת כן. בעין. אז הייתה לי לקוחה ואומרת לי, אבל זה חתונה שזה... אמרתי, כן, נכון, סבבה, אני אאפר הכל חוץ מהעיניים. וזהו, זה גם בסדר להגיד. אבל רגע, אני רוצה לחזור לטעות, זה טוב שהזכרתי את זה, כי זה ממש היה כן, חשוב. נכון. אבל אני רוצה לחזור לטעות של כשהיא לא מרוצה, אז טעות מה כן, מה אנחנו לעשות? עושים לפעמים. דרך אגב, אני יכולה להגיד בברור מה הרבה מהפרות עושות, אוקיי? ולא יודעת מי המוביל של הטרנד הזה, להתחיל לתקוף. לתקוף? מה זה לתקוף? ממש להתחיל לתקוף. למה זה רק נראה לך. אני ראיתי את זה, לא, שמעתי אל תעשי ממנה את זה, מטומטמת. כן. אל תתקפי אותה, תעשי לי טובה, באמת. כן. לא צריך לתקוף, באמת, לא אוהבת. את יודעת שלפעמים את יודעת, בסדר, לפעמים שאני כאילו עובדת עם מאפר או מאפרת שכאילו עם הפגישה הזאת, כן, ואז קלה מגיעה אליי, נכון, אני שואלת את ואז השאלה. אני אומרת לי בשקט ככה, לוחשת, קריסטינה, אני לא נראית כמו קוקסינל, קריסטינה, אני לא זה, קריסטינה, מה את חושבת? ומה אני חושבת? איך אני יכולה להגיד מה אני חושבת? נכון, זה לא פוליט קורקטי בכלל מה להגיד פתאום? את זה, עם כל בטח, הכבוד. בטח ובטח ובטח. במקום שהוא או היא יתייחס, זה בסדר לדבר. בסדר, עוד פעם אנחנו חוזרים לנקודה זה הזאת. בסדר לדבר, את יודעת, בכל אני נזכרת עניין. בסיפור, באמת, אני העליתי את זה גם בטיקטוק, והסיפור כאילו הכי אמיתי. אני איפרתי באותו יום קלה, הייתה שם מאפרת שסירקה ואיפרה מלווה, בסדר? בשיער הלך לה סבבה, הכל טוב ויפה, הגיעה לאיפור, מתחילה לאפר אותה מפה לשם, לא הולך, כאילו. כבר לפי התנועות אני יודעת להגיד שלא הולך. כבר לפי, לא יודעת, לפי המבט של המאפרת אני יודעת להגיד שלא הולך, וגם לפי המבט של הלקוחה. אני קולטת בזווית של העין שלא הולך שם. עכשיו, הבחורה כאילו לוקחת מראה, גם כן היא לא עבדה עם מראה מן הסתם ממול, כאילו שזה הפחד הכי גדול זהו, שהיא, זה עניין, בסדר, זה עניין. בסדר, ואז היא כאילו אומרת, וואי, ואז אני מבינה שכאילו הלקוחה שם לא מרוצה, כי גם אני הייתי לא מרוצה, בואי, היא עשתה לה פרצוף צהוב, היא עשתה לה את כל הטעויות האפשריות, בסדר? ואז למעשה, מה מהפרת עושה? מאמי, את כזאת מהממת, את כזאת מאלפת, את כזאת, בואי אני אצלם אותך. והיא מתחילה לסחוט אותה בכל מיני דברים, כאילו לצלם אותה, כאילו משיחה את זה. בחיים שלי לא ראיתי כזאת מהירות, איך המאפרת הזאת אספה את התיק. היא פשוט עשתה ככה מהשולחן, גררה את הכל לתוך המזוודה, סגרה אותה וברחה. מה את חושבת קרה? איך שהיא הלכה? היא באה אלייך. אותה מלווה פרצה בבכי. אותה מלווה פרצה בבכי, היא אומרת, אני נראית כמו קוקסינל. והיא באמת הייתה נראית ככה. בסדר? עם כל הכבוד, אוקיי? ומה היא באה? אני כאילו באמת ריחמתי עליה, מחקתי לה את האיפור, איפרתי אותה מחדש, לא לקחתי אגורה על זה, אבל אני אומרת, אם אותה מאפרת, במקום מאמי את נראית מושלם מהמם, הייתה אומרת, הייתה שואלת שאלות, הייתה עומדת מול מראה, כל זה יכל לא לקרות. זהו, קודם כל, כן. אז זהו, אני שוב חוזרת לטעות כשהיא לא מרוצה. רגע, זה מאוד חשוב, זה נושא מאוד חשוב, אני צריכה לסיים עם זה. אז מה ראיתי עם צוות של מלוות, זה שהיא מסיימת את התסרוקת, כמובן כנראה שזה לא היה מדובר כאילו לפי השלבים, אוקיי? כי יש שלבים מסוימים בתסרוקת עד כמה שאני מקצועית, אני צריכה לשאול את זה, אוקיי? למשל, לפתוח את האוזן, להסיר את האוזן, לא רק, גם נפח, יותר פחות, בינוני, זה רק איך שהיא אוהבת. זהו, זה דברים הכי קריטיים הכי קריטיים שיש. יש לך הנה פה כמה שוונצים, כן? אז איך שאני אוריד את השוונצים, כן? איך שאת תעשי את זה, אני אתן לך לעשות את זה, את מבינה? נכון. כאילו, כמובן, אני אסדר והכל, אבל אני אשאל, את רוצה מפה ומפה ומפה, או שאת רוצה רק מפה ומפה? כן. זה חשוב. נכון. זה חשוב. אוקיי, במיוחד, לא משנה. עכשיו, ומה קורה? היא מסיימת את התסרוקת, ולקוחה מסתכלת במראה, ואומרת, אני לא אוהבת. זה משפט הכי מפחיד האמת, שהיא לא תגיד, אני לא אוהבת את זה, אני לא אוהבת את הפונים וזה. אני לא אוהבת בכללי כזה. אני לא אוהבת, אבל ברגע זה צריך להבין שהיא לא אוהבת, היא לא מבינה כן מה היא לא אוהבת, אבל יש משהו שהיא לא אוהבת, אוקיי? וברגע זה מנסים
להכניס לה לראש כל מיני רעיונות, מה יכול להיות לא טוב, אוקיי? אז, ומעצבת שיער מתחילה להגיד, מה, הגולגול יותר מדי גדול, הניפוח עשיתי יותר ממה שרצית, השוונצים לא במקום. כאילו מחדירה רעיונות לראש. פה לא נקי, פה נקי, פה מה, מבריק, לא יודעת מה. כל האופציות אפשריות, ואז לקוחה, מה היא חושבת? אם מעצבת שיער נותנת לי את הרעיונות האלה, כנראה שזה מה שהיא רואה, כנראה מה שזה יש, ואז היא מסכימה עם הכל. כן, זה לא טוב, וכן, זה לא טוב, ולא טוב, ולא טוב, ולא טוב, ולא טוב. ואז אנחנו לא יוצאים מהסיטואציה, לא יוצאים מהמצב, ממש צריך לפרק או לא יודעת מה. אלא אם כן, איך שאני רואה את זה, וגם לי קרו כאילו סיטואציות כאלה, כמובן, אבל בתחילת הדרך. אז קודם כל, ממש ממש לתת לה זמן, קודם כל, ולהגיד, תקשיבי, את צריכה ממש, תסתכלי ואת צריכה ממש, כאילו תגידי לי מה מפריע לך, מה את רואה עכשיו, על מה המבט שלך הוא נופל, מה בדיוק, ואז היא תגיד, שנגיד לא יודעת, לא כל כך אהבתי את השביל, אוקיי? כן, זה יכול להיות משהו ממש קטן. משהו קטן. זה נגיד, זה הטעות המקצועי עכשיו, זה שקודם כל, זה בדיוק ככה אני מלמדת, קודם כל, לפני הכל אנחנו לא מתחילים לעבוד, לפני הכל מסדרים את החלק הקדמי, שביל, שוונצים, זהו, התסרוקת יכולה להיות הכי יפה בעולם, הכי יפה מכל הצדדים. אם מקדימה היא לא אוהבת משהו אחד, זהו. אני תמיד, את יודעת מה אני אומרת לתלמידים שלי? שבסופו של דבר זה לא משנה איזה צלית אני אשים, כמה מעברי צבעים, כמה טשטוש יהיה נקי ומדויק. בסופו של דבר, מה קובע זה שהיא ניגשת למראה בסוף ואומרת, וואו, איזה יפה אני. כן. זה הצלחה, כן, זה הצלחה. כן, בדיוק. לא זה ששם צליל של ארמני או זה שתשתמש במייקאפ של דיור, איזה יפה אני, אוקיי? והיפה שלה זה יכול להיות פשוט זה שהעלית לביטחון בעצמי שלה. נכון. זה שדיברתי איתה כמו שצריך. נכון. זה שהשמט את הדברים. ואני חייבת להעלות עוד נושא כל כך חשוב. הטעות שבעיניי היא כל כך נפוצה, שהבנות בתחילת הדרך מסתכלות על הגדולים. ובואי אני אסכם על הגדולים. וזה בסדר לקחת השראה, לא, כמובן. השראה זה מעולה לקחת, באמת. וגם אני אומרת לתלמידים שלי, תסתכלו, תשטפו את העיניים, תראו עבודות. תשטפו שיהיה לכם באמת, ככל שאת יותר מסתכלת ורואה יותר סגנונות, יותר עבודות, בסופו של דבר תבני את עצמך. ואת הסגנון הייחודי שלך. אני מדברת על משהו אחר. הן מסתכלות לצורך העניין, כמו שאחת התלמידות אומרת, בואי תראי אותו, הוא כל האינסטגרם שלו רק סלית עדינות ורודות, בסדר? הוא יכול להרשות לעצמו, מאמי, כן, הוא כבר עבר דרך. הוא עבר דרך, יש לו ניסיון, יש לו לקוחות, הוא מבוקש. הוא כבר מבוקש. בואי, את חנות, את ויטרינה, את צריכה להראות הכל. את צריכה להראות שיש לה גם את זה וגם את זה וגם זה. הרבה פעמים, מי מבקש עוד אדום? תתפלאי, יש כאלה שמבקשות עוד אדום. בטח שכן, בטח שכן. תתפלאי שיש כאלה שרוצות מעושן, תתפלאי שיש כאלה שרוצות משהו אחר, לא רק סלית ורודה, זה בסדר. ופה הם מתחילים לחכות את הסגנונות, והם לא מבינות מה לא עובד להם. למה אין לקוחות? זה בדיוק מה שקרה לנו גם בתחילת הדרך, וגם השיחות שלנו, שעוד לא באמת הגענו לשלב היציב עם קלות, ואת רצית את האיפורים הצבעוניים, זה סבבה, את רוצה להראות שאת יודעת. אין בעיה, אבל רגע, אמרתי, זה מוקדם מדי, שנייה. קודם כל, אנחנו נתחיל ממש לעבוד כמו שצריך, וגם מדי פעם, כן? לעלות משהו לא שגרתי. זה בדיוק ככה גם בתסרוקות. אני גם שומעת הרבה שהמוברשים, הנפחים, זה מאוד יפה, זה תסרוקת מאוד יפה. אבל רגע, יש עוד תסרוקות שאתם צריכים לדעת, קודם כל הסגנונות, חייב, זה גם נותן ביטחון, ואז להגיע לתסרוקות שלא יודעת, שיותר כאילו, נכון, זה מושך את העין. כל מי שאמר לי, אבל רק מוברשים, אני רואה בסוף שהם עושים את התסרוקות שלמדו אצלי, כן? ואז כמובן את המוברשים הגדולים ונפחים וזה. זה מאוד יפה, אבל יש שם מלא
מלא דברים קטנים לגבי התסרוקת הזאת. שוב, אני מאוד אוהבת אותה, היא מהממת והכל. צודקת. היא סבבה והכל, כן? כמו שאומרים. אבל יש עניין, יש כמה עניינים. על זה אנחנו נדבר גם בפודקאסט אחר. ותתני לי. עוד משהו שהם מסתכלים, אצל הגדולים, בוא נקרא לזה ככה. אני אקנה את הסומק של ליב סן לורן כמוהו, שעכשיו כולם קונים, וזה מה שיעשה לי. לא מאמי, זה לא מה שיעשה לך, אני מצטערת להגיד לך. תקני 200 ליב סן לורנים, תקני מיליארד טום פורדים ושנלים, לא מתוקה שלי, זה לא מה שיעשה. בואי, שימי לפעמים מראה, זה הכי בריא לשים לפעמים מראה, ולהסתכל, בואי, פה אני חלשה, פה אני לא בסדר. לא, ביטחון עצמי זה חשוב. לא צריך להגיד אני לא טובה, אבל מודעות עצמית צריך. אוקיי, אצל המאפרות יש פה נקודה כואבת של אגו. של אגו, בואי, את יודעת, לפעמים פונים אליי בקטע של השתלמות, אני אומרת, אז במה את מתקשה, ממי? מה קשה לך? אני? אצלי הכל מושלם? אז למה פנית? כן. וזה בסדר, אני כשהייתי בחול, לפני 2 ברוסיה, אני לקחתי השתלמות. אישית, פרטית, מהבוקר עד הערב. אני יודעת באתי ואמרתי ישר, כי ידעתי את הנקודות. ישר, טוב, יש לי נקודה כזאת וכזאת וכזאת. מעוניינת. אני עד עצם היום הזה עוברת השתלמויות, אני מצטערת להגיד לך, ואני חושבת שזה הכי נכון. את יודעת כמה עכשיו עם התאורה, שאכלתי את המוח לכולם עם המצלמה, בסדר? אבל לא המצלמה עשתה אותי יותר טובה. כן. הידע שרכשתי עשה אותי יותר טובה, איך לעבוד נכון עם התאורה, איך לעבוד נכון עם המצלמה. בסדר? ואת זה אני מעבירה הלאה עכשיו. אגב, לגבי המותגים, אבל בעיצוב שיער יש עניין אחר, אין לנו מותגים, כן? יותר מדי. יש לנו כמות החומרים, אוקיי? כמות החומרים. אז זהו, אני רק אסכם את זה, ואנחנו נדבר על כל הטעויות, ואני חושבת שזה די מספיק, זה גם ככה הרבה. אז העניין זה שהוא כאילו, כמו שאת אומרת, שזה לא הארמני יעשה את העבודה, גם אצלנו, זה לא כמות החומרים יעשה את העבודה. את בכלל מלמדת לעבוד עם 2 חומרים? כן, 2 חומרים זה כולם בשוק, ספקים בשוק, כולם. חברות לא רוצות להתעסק איתי, כי אני לא מוכרת כלום ושום דבר. אז זה גם סוג של טעות, לקנות מלא חומרים, עוד לא, בלי להבין למה אני עושה את זה. רק בגלל שראיתי את זה בסרטונים אצלה. לא, רגע, מה זה עושה לי? וזהו, אבל אני אדבר על זה בפרקים הבאים, כי יש מלא נושאים. רק משהו אחד, למאפרים, באמת, זה טעות, אבל זה כאילו טעות לא רק בתחילת הדרך, בכללי. איזה טעות? לנקות את המברשות. אני אתן לך משפט. אני לפעמים כשאני רואה את זה בא לי... כן. אני אתן לך משפט. ואני לא הכי זה איך קוראים לזה? CDC? כן, OCD, לא, OCD זה לא קשור ל-OCD. לא, אני אתן לך משפט שאני אומרת אותו לתלמידים, וככה הם זוכרים שצריך לשטוף מברשות, אוקיי? את מארחת בן אדם, מגיע אליך אורח, את תגישי לו אוכל בצלחת מלוכלכת? חוץ מזה, זה בריאות. כן, אז אני אומרת, את תגישי לו אוכל בצלחת מלוכלכת, למה פתאום? אמרתי, אז למה את מאפרת עם מברשות מלוכלכות? לפעמים אני רואה את זה, ומזוודות מטונפות. אני לא מבינה את זה. עזבי, בתור לקוחה, איך את מרשה לעצמך לגעת בכל זה? קודם כל, הן לא תמיד רואות את זה כנראה, אבל רואים. אם אני הייתי רואה את זה, הייתי אומרת לך, וואלה, לא משנה. הביתה. אני אטפל את עצמי הביתה. נכון. וזה גם טיפ ללקוחות, כן? נכון. אז זהו, אני חושבת שדיברנו הרבה. נכון. ותכלס על הדברים הכי חשובים, אולי נעשה פרק 2. נכון. אז בואי נסכם. אני כבר לא זוכרת כלום. מה הטעויות הנפוצות? כן. הטעות הנפוצה, קודם כל, ממה התחלנו? גבולות. להעמיד גבולות לדבר, להיחשף קצת, אפילו קצת, כדי שלקוחות הנכונות עבורנו יפנו אלינו. נכון. אוקיי? איך להתנהג בסיטואציה שלקוחה לא מרוצה. נכון. אוקיי, לא להילחץ ולא לזרוק לה את הרעיונות. לסנן קצת ולא להגיד לה הכל אמן, ולא להגיד לכולם אמן. נכון. וכל מי שבא ברוך הבא, לפעמים סינון הוא בריא. לגמרי.
וגם... לא להסתכל בצלחת של השכן. נכון, נכון, לגמרי, לגמרי. לאט לאט בדרך שלכם, נכון. ותאמינו באמת שתוך שנה, כן, אני כמה אפשרי. פעמים אמרתי לבנות שהצטרפו אליי לצוות או למדו אצלי, שנה. אם תעבדי קשה, שנה הזאת, תהיי במקום אחר. נכון. ואני, כשאני מקבלת מלא הודעות כזה מבנות שסיימו אצלי, סגרתי עם עוד קלה, עוד קלה, עוד קלה. ואני כזה, אני מאוד גאה וזה, ואני שמחה, אבל ידעתי, אם את תעבדי קשה. נכון. כן, כל מי שהצטרף אליי, ללוות את הקלות שלי, משקיעים את הזמן, משקיעים, נכון. זהו, זה המילה. משקיעים, זה הנקודה. זהו, אז זה סוג של טעות, כאילו לחכות, לסיים את הקורס נגיד, וזהו, מחר כל הקלות שלי. וואו, זה מה שאני חשבתי בתחילת הדרך, את יודעת מה? לא הייתה לי רק. מחשבה מטומטמת, אני חייבת להגיד את זה, שמחר מישהו יבוא ויראה איזה פצצה אני, אוקיי? איזה מוכשרת אני, ישים על האצבע וזהו, אני אהפוך למאפרת המדינה מספר 1. כן, כן, לא. שמעתי. לא. אז גם זה. אז יופי. טוב, אז מה אני אגיד לכם? זה הטעויות בתחילת הדרך, וזה בסדר לטעות, זה בסדר גמור. לטעות זה מעולה. וזה ניסיון, זה ניסיון, כן, גם אנחנו היינו שם, גם עד היום, אני יש טעויות, כן. לפעמים יש דברים שמפתיעים אותי, נכון. כן? יש דברים, נכון. פה ושם. וזהו, ושמחתי שהצטרפתם לפודקאסט שלי, מאיפה האומץ בעצם, מאיפה האומץ בכלל להתחיל, כן? לא דיברנו על זה, אבל נדבר גם בעוד פרקים. נכון. מאיפה האומץ לעבוד במה שאנחנו אוהבים, לעזוב תלוש משכורת. מאיפה האומץ לעזוב את המשכורת, מאיפה האומץ להגיד לא, מאיפה האומץ להיחשף, מאיפה האומץ להאמין בעצמך. נכון. אז כל פחד שאתם מתגברים על זה, הוא רק מקדם אתכם. מאיפה האומץ, והאומץ הוא קיים, ואני מאחלת לכולם להיות חברים עם האומץ שלכם. נכון. טוב, ביי ביי. ביי.